לבנות שהיית איתן לפניי. עשית לי חם, כמה מעלות הרמת לי את הלחץ סתם. צבעת את הלילות בלבן, צורחת במקלחת. לפי את הסכך, איזה מלאך, תודה קופידון יא אח. למה יפה כל כך? טה-טה-טה-טה קאט. נביא עציץ, הכנה לכלב, הכנה לילד, אבל ניקח את זה לאט. בלי לחץ, ניקח את זה לאט. אבא שלו גנן, הוא עונה בזמן, לא מדליק מזגן, מסתיים דיקן, לא משחק בדוקים, הוא שולט באותיות איתן. והוא נתן חסכן, כולם לפתוח יומן, חתונה בגן הפקן. סגרתי פרחים, שים לתקליטן, שמישהו יעדכן את החתן.